We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Celebration all night long. May all your dreams come true. We sing all together. Happy birthday to you. Happy birthday celebration. Party night, could feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. Happy birthday celebration. Everybody get the temptation. Once again, this is your night, and everyone feels Sing right. happy birthday to you, and may all your dreams come true. We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Celebration. עידן יקר, בן אהוב שלנו, ילד אהוב שלי. לפני רגע עוד היית בחיתי. תינוק קטן וחמוד, וכבר הפכת זקוף כעמוד. זהו גיל של מעבר מילדות לבגרות. זהו הזמן לקבלת אחריות. דע לקבל את המסע באהבה. אמץ אותו, למד ממנו ותהנה תמיד בדרך היפה. דע להבדיל בטוב לרע, ותמשיך להיות כזה חדור מטרה. ועכשיו, משהגעת למצוות, ואני עם הבנה, שלברך אותך זו משימה לא קטנה. כי כאימא אני מתפללת לילות וימים, שתזכה בחיים הכי מדהימים. מאחלים לך המון אושר, אהבה ושמחה, שתזכה להגשים את כל חלומותיך שלך, ושתדע שאנו כאן, תמיד מאחוריך ובשבילך. אוהבים עד אינסוף כולנו. מזל טוב, נוסיף שאלה. מזל טוב אידי. מזל טוב! למי אבל? אידי, אידי מזל טוב! עידן מזל טוב, אושר בריאות. אני מאחלת לך מזל טוב, ותהיה כמו שאתה ותהיה טוב לב, אתה ממש טוב לב בשבילי, ואני ממש אוהבת אותך. עידן הסודן, בן דודקו יקר, אני אאחל לך מזל טוב עד 120, אושר, בריאות, הצלחה, שתצליח בלימודים, וזהו. מזל טוב עידן, עד 120, באמת זכינו בבן דוד כמוך, נאחל לך הצלחה בכל מה שתעשה, וזהו, המון מזל טוב. אוהב אותך מנגיסטו. שלנו הרבה מזל טוב! דורי עומר, אנחנו מאחלים לך הרבה אושר ושמחה והצלחה ושמחה אמיתית ובריאות, ותמשיך להיות ילד הכי אהוב בעולם, ילד מצחיק ומאושר, ותגיע הכי רחוק שאפשר. אנחנו אוהבים אותך הרבה. מזל טוב עד 120, תמשיך להיות חבר טוב, אוהב, מצחיק, אוהב אותך, מזל טוב. עידן, אח שלי היקר, המון מזל טוב, עד 120, אוהב אותך, מאחל לך את כל הטוב עידן, מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה עד 120, אוהב אותך, אח שלי. עידן מזל טוב אחי עד 120, אושר, בריאות, הצלחה בחיים, אוהב אותך, ובריאות. עידן, מזל טוב אחי, עד 120, מאחל לך את הכי טוב שיש בעולם ויותר. מזל טוב, אוהב אותך. עידן, מזל טוב אח שלי היקר, עד 120, שיהיה לך את כל הטוב שבעולם, מה שתרצה, בריאות, אושר, הצלחה, כל מה שרק בא לך, אוהב אותך אחי עד 120. עידן, מזל טוב עד 120, אוהב אותך, גבר. עידן, מזל טוב אח שלי עד 120, אושר, בריאות, הצלחה במשך החיים, אוהב אותך. משהו מתחיל
מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום את תעברי? ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום את תעברי? כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום את תעברי? כאן רגע של שלווה, אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו.